מה השאלה? האם תורת ישראל היא תורת אמת, כפי שהציגים אותה, כתורת אמת? ומה מה שאומרת לגביי, אז מה צריך לעשות? אם זה אמת, אז אני צריך ללכת בדרך שאלה. אז שאלת, זה כבר ענית. לא, זו שאלה. טוב, אז תראה, רגע, תעצרו. הוא שואל שאלה בסיסית. האם תורת ישראל היא אמת או לא אמת, נכון? השאלה מתבקשת, ואם היא אמת, מה אני אמור לעשות איתה, נכון? ואנחנו עכשיו נגלגל את השאלה הזאת אליו. כי הוא ישאל עכשיו שאלה, שהשאלה שהוא ישאל היא בעצם, תסביר לך למה אתה לא יכול לשאול את השאלה הזאת. מה אתה רוצה לשאול? תראה, תכף הוא ישאל שאלה, שהשאלה שלו, שהוא שאל אותה קודם, סתם, השאלה שהוא שאל, השכל שיש שם, היא בעצם תסביר למה השאלה שלך לא נכונה. אוקיי? נכון, תסביר לי מה זה אמת, אני אגיד לך אם זה אמת או לא אמת. בסדר, יפה, עכשיו תשאל לך את השאלה. עכשיו, יכולתי לתת לך 100 תשובות, אבל בוא נלך לכיוון חדש. זה שאלה ועוד שאלה. כן, מה השאלה? קודם כל, מה שאומר שזה שאלה אחת שמחוברת לשניהם. איך מחפשים את האמת שאני לא יודע... לא, שזה מחובר, כן. לא, אם זה עוד אחד ועוד אחד, זה אומר שזה אחד שלישי. שמתבטא בשתיים. אני רוצה לחפש את האמת, אבל מהי האמת אני לא יודע. בעצם אני גם שואל, איך אני מחפש דבר שאפילו לא מוגדר אצלי? אני לא יודע את ההגדרה המדויקת שלו. אתה לא יודע במודעות שלך, אולי אתה יודע בתת מודע שלך מה זה. בתת מודע, כן. אוקיי, אם יש, אולי עוד פעם, מי תת מודע? גם את זה אני לא יודע בוודאות שיש. נכון, אז מה אתה אומר? אני אומר, איך מחפשים... אמרתי את זה כאן, תחפש את האמת. אתה אפילו לא יודע איך מחפשים, כי מה אתה מחפש? מה זה אמת? נכון, נכון. אני לא יודע בכלל מה זה אמת. אמת זה אלוהים. אני רוצה להגיד משהו לגבי העניין הזה. כשאני אומר שאתה אומר, אני לא יודע מה יהיה אמת, יש פה איזה אמת של שקר. כי יש פה גם, אתה יודע משהו, יש איזה משהו שמושך אותך לכיוון הזה. כי אם לא, לא היית בכלל שואל. עובדה ששאני נמשכתי לדת. זה קירב אותך לאמת בצורה אחרת. לא בהכרח, יש כאלה שמתים שם. יכול להיות, יכול להיות שכן, יכול להיות. אז כאילו, עדיין, כל דבר הוא מושך. אז מה אמרת את זה? עוד פעם, לא אמרת כתוב. טוב, תן לי לענות, לא. בוא נתחיל מההתחלה. לא הבנתי כי לא הקשבתי. למה, אני רוצה... אז תקשיב לו. רגע, תעצור, שנייה. רגע, אני רוצה את השאלה שלו, תורת ישראל. כן. אם תורת ישראל... זו שאלה נכונה על כל דבר. האם תורת ישראל נכתבה על ידי אלוהים האמיתיים? אבל זו שאלה נכונה על כל דבר. למה? אנחנו קודם צריכים להבין מה זה האמיתי. זה שלי אמת. זה גם משפט שלא... תקשיב רגע. מה יעזור על ידי לך? לא, כי הוא רוצה שאני אתן לו כיוון חשיבה, בסדר? רגע, תקשיבו. האם תורת ישראל נכתבה לידי אלוהים האמיתי? תשובה. קודם אנחנו צריכים להבין מה זה אמיתי, אחר כך נבין מה זה אלוהים האמיתי, אחר כך נברר אם הוא כתב את התורה. אנחנו עוד לא יודעים איך מבררים את האמת, אתה כבר רוצה, אני עוד לא יודע מה זה האמת, אתה רוצה שאני... זה אמת. מה האמת? אלוהים הוא האמת. מה זה אמת אבל? מה זה אלוהים? מה זה אלוהים? הבנתי, אתה אומר אלוהים, הוא האמת. אתה יודע מה זה אמת בכלל? זה אין לך ראיתי שם שאלה, השאלה שלהם את התשובה. מה זה אמת? אתה דרך אגב, באתר יש לך מלא הסברים מן התורה, מה שאתה רוצה, בסדר? אל תתעצל, שב תקרא. עכשיו תשמע, יש לך גם בספר את התשובות. ואז פשוט תשאל את המשך. למרות שאתה יושב מעליו, אבל יש לך את התשובות בו, הוא יהיה מעליך בסוף. ואז אתה תהיה מעליו. כן. מה שניסיתי להגיד לו. רגע, אבל אני רוצה בעצם שנדון בשאלה הבסיסית. בן אדם מחפש את האמת, איך הוא יכול לחפש את האמת אם הוא לא יודע מה האמת? מה זה האמת? הוא חייב להגדיר אותה לצורך חיפוש? לא יודע, נשאל, אבל הוא מחפש, כן. אני רוצה להגיד למה ש... כי זה מה שהרגשתי שהוא דיבר על זה. שהוא אמר, אני לא יודע. אם הוא היה באמת לא יודע, לא הייתה לו שאלה. זאת אומרת שיש פה איזה צד מסוים שכן... אולי, מאיפה אתה יודע? שלא היה שאלה. מה? אבל אתה זה כי אם היית לא יודע לגמרי, למה שתשאל? אולי לא. למה לא? אולי. אז תגיד אולי. מה שאמרת אני מראה, כאילו שהוא אמר... זה לא משנה מה אתה אומר בכלל, אתה רק אומר אותו בוודאות. אז אתה עכשיו מוכיח את עצמך. כן. בקיצור הוא בא ואמר... אז בואו נתחיל מההתחלה. מה השאלה בשלך בעצם? אתה הבנת למה? אתה הבנת מה אנחנו מחפשים? קודם כל, תראו, בן אדם שואל, מה האמת? יש לי בחירה או אין לי בחירה? מה האמת? יש אלוהים, אין אלוהים. מה האמת? איך קוראים לזה? התורה נכונה, לא נכונה? יש אלוהים שקוראים, מה האמת? נכון, האם יש אלוהים? אבל רגע, אבל מה זה אמת? איך אנחנו צריכים לייחס את זה למשהו? נכון?
כאילו, עכשיו... מה זה אמת? יש שאלה גם... אתה יודע, אתה שואל אותי מה האמת. לא, אני שואל מה זה אמת. מה זה המושג אמת? שאנשים... זה הדבר שיש. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. על סמך מה מגיעים? תעצרו. מה הגדרה? עכשיו אתה תלך לישיבה, לרבי, תשאל אותו, תורת ישראל היא אמת? ויגיד לך שכן, תוכיח, ייתן לך הוכחות שהיא אמת. ייתן לך הוכחות שהיא אמת. אחר כך תבוא תשאל את האתאיסט, זה אמת? אני תוכיח לך שזה לא אמת. איך נדע מי האמת? עכשיו, אמת זה ביחס למשהו. אבל מה אנחנו מנסים למצוא? כשאנחנו מחפשים את האמת, מה בעצם אנחנו מנסים למצוא? כן, מה זה אומר? אני בעצם מה שבאתי להגיד שכל אחד ואחד... שנייה, כל אחד ואחד... אז זה כבר לא האמת. אה, הדעה רווחת? לך תשאל אחרים מה הדעה רווחת. אתה באמת שאלת אותי מה הדעה רווחת? לך בגוגל תכתוב, תורת ישראל בעד ונגד. מה שתקבל, תחפש תורת ישראל אמת, תורת ישראל שקר. תראה איפה יש יותר מצוות. למה, תהיה מוסלמי משמש יותר. הוא די, לא, מה דרך השכנוע, זאת אומרת, מה הפוטנציאל, יש לאפשרות להיות הדעה הרבה. אני רוצה להסביר לך משהו, שאתה שואל אותי אם תורת ישראל היא אמת או לא, אתה בעצם שואל את מה שהוא שאל, האם אלוהים נתן את התורה הזאת? מה זה נקרא אמת בעיניך? מה זאת אומרת תורת ישראל אמת? לא, אני שאלתי על הצד המעשי שלה, שאם אני אעשה אותה, אני אגיע למקום האמיתי בסוף. מהו המקום האמיתי בסוף, שאלה אתה רוצה להגיד? הבנתי, רגע, תעצור. זאת אומרת, רגע, תעצור שנייה. זאת אומרת שאנחנו גם לא הבנו מה הוא שאל. הוא לא שאל אם תורת ישראל אמת או לא, אם היא ניתנה לדלעים, זה לא מעניין אותו. הוא שאל שאלה פרקטית. אם אני אעשם את החוקים, לא ברמה המעשית, לא עם הדרך. אם אני אעשם את הטקס, את הטקסים האלה מדי יום, האם זה יביא אותי ל... גלדן. מה זה עולם טוב יותר? מה זה טוב? מה? רגע, אתה מבין שזו אותו שאלה? האם השמה שלי תהיה מתוקנת יותר? מה תסביר לי מה, תקשיב, אתה רוצה תשובה לשאלה? כן. אם תורת ישראל תוביל אותך לאמת, לטוב, למה שאתה רוצה? כן. לאיפה אתה רוצה שהיא תוביל אותך? אין לי נקודות זכות. ביום שאני אפתן מהעולם. ואם יהיה לך נקודות זכות, מה זה ייתן לך? מה זה נקודות זכות? האם נקודות זכות? כן, מה זה אומר? זה אומר שאני... שימו לב שבעצם אנחנו מחפשים את הדבר הראשון. כי כל דבר שהוא אישה, אגיד לו, וזה מה זה? זה מה זה? איפה הראשון ששם אתה מייחס אליו את הכל? ש... מה היא הגדרה? שאני אפטר מכל הרע. מה זה רע? רע זה קנאה, חששות, חדים... מה זה קנאה? אנחנו יכולים לשבת פה כל היום, נכון? לא, אני רק רוצה... זה מה שאני רוצה שיעשה דווקא. יאללה, אני אשב כל היום, יאללה, עד הבוקר. כן, זה טוב. זה מה שאני בשלום ועושים. בסדר, אתה בחור קשוח, אני יודע. עכשיו חכה. זה הכי מעניין. כן. ואז אמרתי, זה קנאה, חששות. כן, אבל רגע, לא הבנתי, רע זה קנאה? מישהו שצובטים אותו, זה גם רע? לא, דיברתי כבר ברמה שלנו. אתה, מה אתה שואל אותי? אתה בעצם שואל אותי אם תקיים את התורה, אם בסוף תקנה באנשים? לא, בסוף אני לא אקנה באנשים. זאת אומרת, כאילו, שאני אקבל תפיחה על השכם. ומה זה ייתן לך שתקבל תפיחה מהשכם? זה יספק אותי. יפה, ולמה זה יספק אותך? כי זה טוב, נגיד. אבל איך לדע שזה טוב או לא? אולי בסוף שיהיה לך את זה תגלה שזה רע? האם יכול להיות תיאורטית שאתה תקבל את מה שאתה רוצה ותגלה שהוא רע? יכול להיות בתיאוריה? יכול להיות. לא, אז אתה הייתי צריך לשאול שאלה אחרת. לא יצויר שהתורה היא אמת. ושהיא נותנת את מה שהיא מבטיחה שהיא נותנת, האם מה שהיא מבטיחה שהיא נותנת, האם זה בכלל טוב או רע? אתה שואל אותי, בהנחה שהגן עדן שלהם הוא באמת טוב, האם התורה הזאת תוביל אותי לגן עדן הזה שהוא באמת טוב? אבל תשאל שאלה, האם הגן עדן שהם מבטיחים, האם הוא בכלל טוב? אני חושב שהוא רע. גם אם עכשיו מציעים לי אותו, אני אומר, אני לא רוצה אותו, בחינם אני לא רוצה אותו. גם אם אני אקח רע, רק תתנדב להיות שם, אני לא רוצה. מה אני צריך להיות שם? מה זה נותן לי? לא יודע משעמם, להם זה טוב, כי הם לומדים תורה, לא משנה. אני גם, תן לי, אני לא רוצה את זה. תבין, אני חושב שזה רע בכלל. איך מתחיל הספר להיות אלוהים? נכון? בדיוק בנושא הזה. אלוהים משתגר. לא, סליחה, זה פרק אחד אחריו. איך הוא מתחיל? הוא מסביר, האנשים כבר קוראים איזה ספר, לומדים תורה, ואם כן, זה נותן לי גן עדן. אבל מי אמר לך שגן עדן הזה טוב? אולי גן עדן הזה רע בכלל? תבין, עכשיו, אז איך נוכל לגלות אם הגן עדן הזה, אם הוא טוב או רע? על ידי שקודם כל נבין באופן מוחלט מה זה טוב. עכשיו, כל תיאוריה שלא ניתן על טוב ורע,
אנחנו רוצים לשאול האם זה באמת טוב, האם זה באמת רע, כי אולי אנחנו בטוחים שזה טוב, ושנקבל את זה נראה שאנחנו לא רוצים את זה, או פתאום זה יתחלף לנו מחשבה. יכול להיות שאתה ממש בטוח שאתה רוצה את זה, אתה תגיד זה טוב, זה טוב, אני רוצה את זה, ואז תקבל ותגיד רגע, אבל אני לא רוצה את זה. יכול להיות. אז, אבל אם זה באמת היה טוב, אז לא יכול להיות שלא תרצה את זה. אבל מה גורם לך בכלל לרצות טוב? אולי הגן עדן הוא טוב, ושתקבל אותו אתה תרצה אותו, כי אתה רוצה טוב, ואולי פתאום בתוכך המנגנון שאומר לך תרצה טוב, יגיד לך לא, אני לא רוצה יותר טוב, אני רוצה רע עכשיו. אז יהיה לך גם מזה שאתה בגן עדן שטוב לך. יכול להיות מצב שגן עדן הוא טוב, אבל כדי שאתה תהנה מגן עדן, אתה צריך שבתוכך יהיה רצון לרצות טוב. אבל אולי פתאום משהו בתוכך יחליפו לך, יגידו לך לא, מה עכשיו אתה רוצה רע? או, איך דפקו אותי פה בגן עדן, עכשיו אני רוצה להגיע לגיהנום, איפה אני עושה עבירות? יכול להיות. לכן, קודם כל חייבים להבין בוודאות מה זה טוב, מה זה רע, מה זה אמת, מה זה שקר. עכשיו בואו נעצור, אז מה השאלה אני מתבקשת? השאלה היא, מהי אמת? מהי אמת? השאלה נשאלת היא גם, מהו שקר? כי זה אותו דבר. לא משנה, זה ברגע שיהיה לי כאן, אז כל מה שלא זה, זה שקר, ולא... לא, אני אומר שזו אותה שאלה בעצם. סבבה, כן. כן, עכשיו רגע, עכשיו בואו נחשוב בהיגיון. לפני שאנחנו רצים, מה זה אמת, מה זה שקר? איזה שאלה בסיסית יותר אתה צריך לשאול? האם באמת יש הבדל? לדוגמה, רגע, קודם כל תשימו לב, כשבן אדם שואל מה זה אמת, כשבן אדם שואל מה זה אמת, מה זה שקר, בתוכך, יש דבר... זה לא מה שמעניין, יש שאלה מעניינת שמה בעצם. חכה. קודם כל תשימו לב למשהו בסיסי. כשבן אדם שואל מה האמת, מה שקר, אז הוא אומר שהוא מניח שיש אמת ושקר. אבל המניח שיש אמת ושקר זה לא דבר קטן. כי כל החיים שלך מבוססים על זה שאתה מניח שיש אמת ושקר. תמונה. אין בן אדם שיגיד, אני, לא, מבחינתי טוב, אין אמת ושקר. יש פה פיל? לא. אז יש מבחינתך אמת ושקר. אם באמת אצל הבן אדם לא היה אמת ושקר, אז מבחינתו שבא אש, למה אתה בורח? אולי זה לא אש. לא, זה אש. רגע, אולי זה לא אש. לא, זה שקר, זה כן אש. אז יש אצלך אמת ושקר. שלא תחשבו שאני יכול להתחמק ולהגיד, זו, אז אצלי אין אמת ושקר, הכל שקר, הכל אמת, אם הכל שקר, אז למה אתה עושה פעולות? אולי אם אתה תאכל אתה תמות? זאת אומרת, אם אני אוכל אני אמות, זה שקר. אם אני אוכל אני אהיה בריא, ואם אני לא אוכל אני אמות. אז יש אצלך אמת ושקר. רגע, שנייה, אז קודם כל תבינו שאצל הבן אדם ביום יום יש אמת ושקר, כי אם לא היה אצל אמת ושקר, הוא לא היה רוצה שום דבר, הוא לא היה חושב שום דבר, הוא לא היה מבין שום דבר. שבן אדם אומר, אני מבין שזה שולחן ולא כיסא. מה זאת אומרת? אולי זה כיסא? לא, זה לא האמת, זה שולחן. אז כל חוויית המציאות שלך מבוססת על אמת ושקר. זה הבנו את זה? קודם כל שנדע שהאדם לא יכול לברוח להגיד אין אמת ושקר. עכשיו... מה רגע? כשאתה אומר אמת ושקר, מה זה באמת? זה יכול להיות האש ואין? עכשיו השאלה... מה השאלה הנוספת שרצית לשאול? קודם כל, מהי אמת? אוקיי. שאני אומר את זה עכשיו עוד פעם, מולבש לנו כביכול שאלה אחרת. אוקיי, אבל... קודם כל בוא נתחיל עם זה.